לוז הלכתי לעבוד בתור בת יענה. הלכתי לגן החיות לעבוד בתור בת יענה. אמרו לי, אין לך קווליפיקציה לעבוד בתור בת יענה. יש לך יותר מדי עיניים ופחות מדי חול. תוציא לך מן הראש שתהיי טעם בת יענה. כמה חול, כמה חול אני צריכה? רואה הכל, רואה הכל אני צריכה. וגם מזכורת צריכה. לעבוד, כמה מתוק לעבוד בתור בת יענה. מוכנה אפילו לעשות כתחביב בת יענה. בהתנדבות בת יענה. רק שיתנו לי לעבוד בתור בת יענה. את לא מבינה? רצה, רצה כמו ציפורת ענק. משוספת חול שכחה, וצריך משוספת ראש. את לא מבינה? מוכנה אפילו לעשות את עצמי, יעני בת יענה. מה זה משנה שאני מוכנה אם הם לא רוצים לתת לי להיות בת יענה? הצוואר שלך זקוף מדי, הם אומרים לי בלשכת העבודה הזואולוגית. הגוף שלך חצוף מדי, המבט שלך חשוף מדי, אומרת העובדת הסוציאלית של גן החיות. את לא מבינה שעד שלא תתהפכי בהפכה, תהפכי את אורך, תעקמי את צווארך, תקברי את ראשך, לא תקבלי עבודה של בת יענה? אולי לפחות אלבש סמלה עשויה נוצות של בת יענה. זה כל כך חושני, זה כל כך חושנה. נא. זה לא עניין של נוצות, הם צועקים לי. זה עניין של הבנה, של חול והבנה.